שלום, אני רזיה, סגנית שף קונדיטור בקין דיוויד. במסגרת המסע שלנו לחיפוש הקינוח הבא של מלונות דן, ביקשנו מכם הגולשים לשלוח לנו מתכונים. היום נכין דקוואז פיסטוק, מוז גבינה וקרם לימון, ששלחה לנו איילה עמר. מקציפים חלבון, סוכר, מקפלים ומשטחים על מגש. ולעשייה. למוס גבינה מרתיחים חלב, סוכר, מוסיפים חלמון, ג'לטין, גרדת לימון, גבינה ומקפלים לתוך השמנת. משטחים על הדקוואז ולמקפיא. בחרנו את המתכון של איילה כי השילוב בין פיסטוק ללימון הוא שילוב מאוד מרענן ומעניין.